כשאת בהיריון, את חולמת איך את מסתובבת איתו ברחוב, והציפורים שורות לכם בוקר טוב. כשהוא נולד, החלומות הגדולים מצטמצמים לחלום פצפון, שהוא לא יסבול מכאבי בטן, ואת תוכלי לישון. עכשיו את יכולה לישון בשקט. דיפרי, עם מנגנון ייחודי המסייע להפחתת כאבי בטן וללא הכימיקל בספינול A, שומר על התינוק ועל השקט הנפשי שלך. דיפרי. לדעת שזה בטוח.